יושב במשרד החינוך וכותב כמה מילים להגיד במליאה, ואז אני בא להתקשר לאורי כדי להתייעץ מה לומר, ואתה לא שם, אז אין עם מי להתייעץ. בכלל, בחודשים האחרונים לא היה עם מי להתייעץ, ולפעמים זה גם היה נראה ככה. עדיין כואב וגם מקומם ולא צודק שמסלול חייו של הטוב שבכולם, הנבון שבכולם, הישר והאגון שבכולם, המצחיק שבכולם, נגדע בגיל כל כך צעיר, בייסורים ובטרם עת. הכוח של אורי היה במקוריות המדהימה הזאת, שינקה משורשים ייחודיים, גם יהודיים וגם כלל אנושיים, שחיברה בין כולנו, יהודים ולא יהודים, חילונים ודתיים. הייתה לו את היכולת המופלאה הזאת לגשר בין ציבורים.